אנחנו נפתור שאלה ממבחן בנושא הכנסות, שאלה ממבחן ב-2012, הועלתה למודל, בכל מקרה נקרין אותה, אחר מכן ככל שיהיה לנו זמן נפתור גם את השאלה בהוצאות מאותו מבחן. בכלל, בכל מבחן שאתם מקבלים, בכל שאלה במבחן, אני, המלצה שלי, גם דיברתי על זה כל הזמן עם הכיתה, זה קודם כל לקרוא את כל השאלה, את כל הנדרשים ואת כל הסעיפים, קריאה אחת מלאה. בסדר? אחרי הקריאה המלאה, תעברו סעיף-סעיף, לפעמים גם בתוך סעיף, תחלקו סעיפים מסוימים לשני חלקים, כי חלק מהסעיפים כוללים כמה נושאים יחד, ואל תמהרו לפתור, מיד להתחיל לכתוב ולפתור, כי בדרך כלל שאנחנו נמהר, אנחנו נאחד נושאים, אוקיי, ונטעה. פספס הרבה נקודות שחשוב לנו לציין. בנוסף, במהלך הקריאה השנייה של כל סעיף, תעברו, תשימו לכם בצד, תסמנו גם עם מרקר על גבי השאלה עצמה, תסמנו את הנקודות החשובות, וגם תכתבו לכם בצד, עוד לפני שאתם מתחילים לכתוב, איזה סעיפים זה מזכיר לכם, איזה דברים אתם רוצים לכתוב, כדי שאחר כך שתבואו לכתוב את השאלה, את התשובה המלאה, באמת תכללו את כל הסעיפים. בסדר? מבחינת הנדרש, גם כן, מאוד מאוד חשוב לקרוא את הנדרש. בדרך כלל, אנחנו נוטים, ככל שהשאלה מתקדמת, לפספס חלק מהסעיפים בנדרש, והנדרש, גם אם הוא כתוב בצורה כזו או אחרת, בדרך כלל כולל את מקור ההכנסה, שיעורי המס, בסיס הדיווח, שזה כל הכל לרבות סעיפי חוק ופסיקה רלוונטית. חשוב מאוד לציין אותה, אחרת אנחנו סתם מאבדים נקודות. לגבי סעיפי החוק, הפקודה איתכם במבחן, בניגוד לפסיקה שלא איתכם, הפקודה איתכם מומלץ, רצוי וחובה להשתמש בה ולא לאבד סתם נקודות. בסדר? הרבה דברים כתובים ואתם לא צריכים לזכור בעל פה, אם תהיה לכם גישה טובה לפקודה ותכירו אותה. בסדר? מבחינת השאלה הראשונה, שאלת הכנסות, גברת תמר, זה קצת למעלה, אבל בכל מקרה אתם יכולים לראות, גברת תמר שינה תושבת ישראל, מר שקד הוא תושב הולנד, בסדר? זה ילווה אותנו לאורך כל השאלה. כבר אנחנו מסמנים לנו שיש לנו את תמר תושבת ישראל. יש לנו את שקד תושב הולנד. ויש לנו את החברה, לא פחות חשוב, שבנתוני השאלה גם אומרים לנו שהיא חברה תושבת ישראל. במקרה של השאלה פה, הכל נתון לנו, הכל קיים. במקרה וזה לא מופיע, יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, שיהיה לנו נתונים, כמו שלמדנו, בתחילת השנה, אני מחזיר אתכם למבחנים, לבדוק האם תושב ישראל או לא תושב ישראל, אין לגבי יחיד ואין לגבי חברה. האפשרות השנייה, ברגע שזה לא קיים, לכתוב הנחה ולהמשיך לעבוד. זה עושה לכם סדר בעת פתרון השאלה. אני אתן לכם דוגמה בשאלה הזאת, אתם תראו, שאת מר שקד אנחנו לא מדברים עליו עד סעיף 8 של השאלה. בסדר? אם אנחנו לא נכתוב בתחילת השאלה את כל אחד ואיפה הוא תושב, אנחנו נגיע למר שקד, כנראה שכבר ננתח הכל בתור תושב ישראל ונאבד נקודות סתם. בסדר? אז זה לגבי התושבות. אנחנו נדרשים, החברה עוסקת במכירת רכבים חדשים ומשומשים בארץ ובחול, אנחנו גם יודעים במה היא מתעסקת. פחות משנה לנו כרגע בין ישירות בין על ידי חברות קשורות. אנחנו נדרשים לקבוע את ההכנסה החייבת בשנת המס 2011 בלבד. חשוב לשים לב גם לזה בשאלות. לפעמים אנחנו נדרשים לשנתיים, לפעמים לשלוש, לפעמים לשנה אחת. חשוב לפתור בהתאם לנדרש ולא לאבד נקודות. בסדר? שימו לב, זה, כל השאלה זה לגבי גם גברת תמר, גם מר שקד וגם החברה במקומות שסעיף מתייחס גם וגם, חשוב לשים לב. בסדר? בואו נתחיל ברשותכם. בחודש יולי 2011, לאחר עבודה שנמשכה שנה, סיימה החברה לבנות מבנה משרדים על קרקע שבבעלות גברת תמר. בסדר? אז החברה בנתה, אבל הקרקע היא בבעלות גברת תמר. עלות הקמת מבנה המשרדים, 2.5 מיליון שקלים, זה עלות מסיבית, בסדר? ויש לזה השלכות, אנחנו נדבר על זה אחר כך. עבור השימוש בקרקע לתקופה של 7 שנים, משלמת החברה לגברת תמר 20,000 שקלים בחודש. את מבנה המשרדים מזכירה החל מאוגוסט 2011 לחברת אורן תמורת 70,000 שקלים בחודש. ברשותכם, זה השלב שבו אני עוצר, מפריד את השאלה לשני חלקים, בסדר? חלק הראשון, ומפה יהיה החלק השני.
אוקיי? כי בעצם יש לנו דיון ראשון על גברת תמר וכל השלכות המס אצל גברת תמר, והחלק השני של השאלה התייחס להכנסות של החברה. בסדר? מבחינת הגברת תמר, אוקיי? לגברת תמר בעצם יש הכנסה של 20,000 שקלים בכל חודש, הכנסה מדמי שכירות, אוקיי? ויש עוד שאלה לגבי עלות הקמת מבנה המשרדים על הקרקע של גברת תמר. מסכימים כולם? אוקיי. בואו נתחיל ברשותכם נושא היותר פשוט, זה דמי השכירות. ברגע שיש לנו דמי שכירות, אנחנו צריכים לבחון לגבי הגברת תמר, האם העסק שלה, האם נוצר לה עסק של מכירת, השכרת, שטחי מקרקעין, או לחילופין זה בכלל לא העסק שלה, ואז הסעיף מקור משתנה. אם אנחנו מגיעים למסקנה של הגברת תמר יש עסק להשכרת שטחי מקרקעין, אז ההכנסה היא לפי סעיף מקור 2.1, בסדר? בנתוני השאלה כאן אין לנו שום נתון לגבי מה הגברת תמר עושה, מלבד העובדה שהגברת תמר הקימה חברה שעוסקת במכירת רכבים, בסדר? נתון ניתן להניח במקרה הזה, הנחה סבירה, א', שהיא לא, וב' שהיא כן, כל אחת מההנחות הייתה מתקבלת ובהתאם לזה לנתח. במקרה הזה ננתח ונניח שגברת תמר אין לה עסק, ההכנסה שלה מהשכרת מקרקעין לא עולה לכדי עסק, ואז נוצרת לה הכנסה לפי סעיף מקור 2.6 לפקודה. בסדר? הכנסה לפי סעיף מקור 2.6 לפקודה, אנחנו צריכים לעבור לבסיס הדיווח, ובכל המקרים שיש לנו הכנסה לפי סעיף מקור 2.6, אנחנו יודעים שבסיס הדיווח שמגיע עם זה נקבע לפי סעיף 8ב לפקודה. מכירים? זוכרים? תמיד זה מגיע אוטומטית. בסיס דיווח מזומן. בסדר? שיעור המס, כאן לא מדובר על השכרה של דירת מגורים, ואין מקום לבחון את החלופות של דירת מגורים. מדובר פה על שטח, על מבנה משרדים, ולכן שיעור המס בכל מקרה יהיה שיעור מס שולי. בסדר? עכשיו, השאלה היא מה אנחנו עושים עם אותם 2.5 מיליון שקלים. אופציה אחת לקרוא את השאלה, ומי שהיה בוחן אותה ומציין את זה במפורש, שהוא לא הבין שה2.5 מיליון שקלים היו בתקופה, באותה תקופה, שבה הם הזכירו כבר את המקרקעין, מי שהיה יכול לקרוא את זה ככה, אז בסדר, ואז הוא היה מציין את זה והיה כותב שאין פה שיפורים במושכר, כי מעולם לא היה מושכר עדיין, אוקיי? חלופה יותר סבירה לקרוא את זה בנתוני השאלה, כיוון שאנחנו מבינים שיש פה שכירות ארוכת טווח, ובנו מבנה משרדים בעלות משמעותית על הקרקע שלה, הרי שאנחנו צריכים גם לנתח את סוגיית השיפורים במושכר, ולהגיד מי הנהנה העיקרי מאותה עלות. אין לנו נתונים בהתאם לפסק דין מועדון המכבים, אין לנו את הנתונים של המבחנים של פסק הדין, אנחנו רק יכולים להגיד שיש פה עלות משמעותית, נכון? וככל הנראה לא ניתן יהיה להחזיר את המצב אחורה, כלומר בתום תקופת השכירות יש להניח שהחברה לא תפרק את מבנה המשרדים שהיא בנתה, ולכן יש להניח שהגברת תמר היא הנהנית העיקרית גם מאותם שיפורים במושכר, ועל כן גם הם יעברו הכנסה לפי סעיף מקור 2.6 לפקודה וינותחו אותו דבר כמו ההכנסה הקודמת שדיברנו על ההכנסה מסחירות. השווי הוא ה2.5 מיליון שקלים, וזה כמובן בהנחה שה2.5 מיליון שקלים שהם שילמו כשיפורים במושכר באים לפצות אותנו על זה שככל הנראה דמי הסחירות הם לא בגובה שהיה נדרש דמי שכירות לאותם קרקע, הדרך לפצות על זה הייתה באמצעות אותם שיפורים במושכר, ואז השיפורים במושכר יחשבו כהכנסה בשנה שבה הם בוצעו, שזה בשנת המס 2011. ברשותכם נעבור לחלק השני של השאלה לגבי החברה. לגבי החברה אנחנו יכולים לראות שהחברה מזכירה את מבנה המשרדים החל מאוגוסט 2011 לחברת אורן תמורת 70,000 שקלים בחודש.
בסדר? זה לגבי ההשכרה. התשלום כאמור כולל דמי ניהול ותחזוקה של המבנה, ועל פי ההסכם בין החברות, חברת אורן תשלם במועד המסירה סך של 1,680,000 שקלים כדמי שכירות מראש. בסדר? אנחנו צריכים לנתח בשלב הזה את דמי השכירות של החברה. שוב, אותו עיקרון כמו שניתחנו לגבי הגברת תמר, האם שכירות שכזו מהווה עסק, מהווה הכנסה לפי סעיף 2.1 לפקודה, או שמא מדובר בהכנסות שכירות פסיביות, שסעיף המקור שלהם יהיה לפי סעיף 2.6 לפקודה. במקרה של השאלה שלנו, ציינו לנו במפורש שהתשלום כולל דמי ניהול ותחזוקה. דמי ניהול ותחזוקה היה צריך אוטומטית להעלות לנו כבר את המבחנים שנקבעו בפסק דין קריית יהודית, שציין שברגע שיש משהו נוסף, שירות נוסף שניתן מעבר לסחירות, רואים את ההכנסה הזאת כאילו מדובר, לא כאילו, אלא כהכנסה מעסק, סעיף 2.1 לפקודה, ולא הכנסה פסיבית לפי סעיף 2.6 לפקודה. לעניין בסיס הדיווח, פסק דין קריית יהודית, אני מקווה שציינו את זה בכל הכיתות, קובע קביעה קצת מוזרה, והוא קובע שגם אם החלטנו שהכנסה מסחירות כזאת היא הכנסה לפי סעיף מקור 2.1, ולמרות שבסעיף 8ב מצוין במפורש שרק הכנסה לפי סעיף 2.6 ו-2.7 יראו אותם לעניין הסעיף כבסיס דיווח מזומן, פסק דין קריית יהודית קובע קביעה מוזרה ואומר שגם הכנסה לפי סעיף 2.1 מהכנסת שכירות מקרקעין יראו אותה על בסיס דיווח מזומן, ומי שיכתוב את זה זה בסדר. מי שיכתוב לעומת זאת, וזה גם מה שקורה בפרקטיקה, שסעיף 8ב חל אך ורק על סעיף 2.6 ו-2.7, ועל כן בסיס הדיווח פה הוא בהתאם לבסיס הדיווח של החברה שכבר נדבר עליו, ולא בסיס דיווח מזומן, זה גם בסדר, אוקיי? לעניין בסיס הדיווח של החברה הכללי, ואנחנו נראה את זה גם אחרי זה, לחברה יש, היא עוסקת במכירת רכבים חדשים, כלומר יש לה מלאי של רכבים, ולכן בהתאם לפסק דין קבוצת השומרים, החברה תדווח אך ורק על בסיס דיווח מצטבר. בסדר? זאת כמובן מלבד חריגים ספציפיים שאנחנו נראה גם במהלך השאלה. בסדר? ושיעור מס אצל החברה הוא שיעור מס חברות. שאלות עד פה לגבי סעיף 1, שני החלקים שלו? אין. מצוין, נתקדם לסעיף 2. אוקיי. בחודש ינואר 2011 קיבלה החברה דיבידנד מחברה תושבת סין בסך 50,000 שקלים. אפשר לסמן פה נקודה, חלק ראשון שאנחנו צריכים לנתח, לא קשור לחלוטין לחלק השני, בסדר? אחרי שלשאלה אותה סוגיה אז נמשיך, אבל תשימו לב להפריד, להגיד אוקיי אני צריך לנתח את זה ואחרי זה להמשיך הלאה בשביל לא לפספס, בסדר? אז קודם כל יש לנו דיבידנד מחברה תושבת סין. כמו כן, קיבלה החברה באותו מועד דיבידנד מחברה תושבת ישראל, אשר עוסקת בהשכרת רכבים בחול. בסדר? שימו לב, בחול. סך 250,000 שקלים. וכדי להיות נחמדים, יש לנו פה את א', יש לנו את ב', ויש לנו גם את ג'. את הדיבידנד לאחר תשלום המס שקיבלה החברה, היא חילקה לבעלי מניותיה בתאריך, לא משנה אם זה פברואר או לא, 2011. בסדר? שלושה אירועים שונים שאנו נדרשים לנתח בשאלה אחת. אם אנחנו לא עושים לעצמנו את הסדר, אם אנחנו לא מסמנים, אנחנו פותרים אותם יחד ומפספסים המון המון נקודות. בסדר? דיבידנד, הכנסה מדיבידנד בין חברתי, אוקיי, הכנסה מדיבידנד בין חברתי, לא יודע אם דיברו על זה בכיתה או לא, על סעיף 126ב לפקודה. תפתחו את סעיף 126ב לפקודה, נפתח יחדיו.
126ב. סעיף קובע שבחישוב הכנסה חייבת של חבר בני אדם מדיבידנד, לא תיכלל הכנסה מדיבידנד שמקורם בהכנסות שהופקו או שנצמחו בישראל, שנתקבלו במישרין או בעקיפין מחבר בני אדם אחר החייב במס חברות. בסדר? במילים פשוטות, כמו שנוהגים להגיד בשפה קצת יותר עממית ביום יום, דיבידנד בין חברתי, בין חברות ישראליות, אינו חייב במס לפי סעיף 126ב לפקודה. בסדר? מה שלא שמים לב בדרך כלל שאומרים את זה, זה לאותו עניין של כל עוד מדובר על הכנסה שהופקה או שנצמחה בישראל. למה זה משנה? כי הכוונה הייתה בגלל המיסוי הדו-שלבי לא ליצור תתי חיובים וכפל מס, אלא לחייב במס פעם אחת. הסעיף הזה לא חל באותם מקרים שא' הדיבידנד יתקבל מחברה זרה, אוקיי? ב' באותם מקרים שהדיבידנד יתקבל מחברה תושבת ישראל, אך אותה הכנסה לא נצמחה או הופקה בישראל. אוקיי? אחרי שאמרנו את כל ההקדמה הזו, יש לנו פה א' וב' שני דיבידנדים שונים שהחברה קיבלה. הדיבידנד הראשון, חברה קיבלה דיבידנד מחברה תושבת סין. לגבי דיבידנד, הדיבידנד הוא הכנסה של החברה מכוח סעיף 2.4 לפקודה. בסיס דיווח של דיבידנד הוא בסיס דיווח מזומן. דיברנו על זה לאורך כל הקורס. בסדר? ועכשיו השאלה, מהי שיעור המס? ובמקרה הזה אנחנו נדרשים להגיד שסעיף 126ב לפקודה לא חל במקרה הזה. לא חל גם לגבי הדיבידנד מחברת תושבת סין וגם לגבי הדיבידנד מחברת תושבת ישראל שעוסקת בהשכרת רכבים בחו"ל. בסדר? רק לאחר שאמרנו את כל זה, אנחנו מגיעים לסעיף ג' ורואים שהדיבידנד לאחר תשלום המס חולק לבעלי המניות. כלומר, יש לנו כאן הכנסה של בעלי המניות. בעלי המניות הם תמר 50% ושקד 50%. בסדר? מסכימים? חברות. בסדר? לגבי הדיבידנד אצל היחידים, יש לנו פה שני יחידים שמחזיקים 50% כל אחד. הם בעלי שליטה מהותיים. בסדר? ואז אנחנו מנתחים את ההכנסה ברמת היחיד. לשניהם יש הכנסה לפי סעיף מקור 2.4 לפקודה, הכנסה מדיבידנד. בסיס הדיווח הוא מזומן אצל שניהם. והם בעלי מניות מהותיים, ועל כן שיעור המס הוא 30% לפי סעיף 125ב2 לפקודה. שימו לב, לגבי הסעיף הזה לא נדרשנו במסגרת הנדרשים להתייחס למקום הפקת ההכנסה של מר שקד. הנדרש ביקש שנתייחס לזה אך ורק בסעיף 8, אז בשלב הזה אנחנו עוזבים את זה, אבל מקור הפקת ההכנסה לפי סעיף 4, אם היינו נדרשים, היינו מתייחסים גם לזה. שוב, לא נדרש לזה כרגע. פותח את סעיף 4. אני אומר, תסתכל למעלה, אתה רואה? בסעיף 8 יש להתייחס למקום הפקת ההכנסה. ביקשו ספציפית בשאלה הזאת לא להתייחס. בעיקרון אתה צודק, צריך ללכת לסעיף 4, לבחון מה מקום, לפי מה נדרש, מה מקום מושבו של מי, גם לגבי דיבידנד, ואז להכריע. במקרה של השאלה דילגתי על זה כי פשוט לא נדרש. בסדר? אני עונה על הנדרשים. סעיף 3.
במסגרת הקמת החברה, חתמה תמר על הסכם העסקה עם החברה, לפיה תהיה זכאית למשכורת חודשית. בסדר? בסך 20,000 שקלים. בתוספת החזר הוצאות אישיות, שימו לב, ללא קבלות, בסך של 2,500 שקלים. אוקיי? גם בשלב הזה אפשר היה לעצור ולנתח עד פה, אוקיי? כי ההמשך כבר עוסק בסוגיה אחרת, אבל בכל מקרה נעשה את הרצף ואחרי זה נפרק בתשובה לשני חלקים. לאור מצוקת מזומנים אליה נקלעה החברה, שכרה של תמר בגין החודשים 10 עד 12 שולם רק בחודש מרץ 2012, ועוד חלק נוסף של השאלה, עוד רובד של השאלה, בנוסף החליטה החברה לשלוח את תמר ללימודי שמאות רכב, קורס בין 400 שעות, הנמשך 10 חודשים, שימו לב, רק קורס, וזאת על מנת שתוכל להעריך את שווי מלאי הרכבים שבחברה, כאשר העלות היא 20,000 שקלים. בנתונים שלנו אנחנו צריכים להגיד איזה הכנסות יש לתמר בשאלה ומה מקור הפקת ההכנסה של כל אחת מההכנסות. תמר חתמה עם החברה על הסכם העסקה והיא זכאית למשכורת חודשית בסך 20,000 שקלים. אז כבר אנחנו יודעים שיש לנו הכנסה ממשכורת, הכנסת עבודה לפי סעיף מקור 2.2 לפקודה בסך 20,000 שקלים. ברשותכם אני ממשיך גם לעניין החזר ההוצאות. סעיף 2.2 לפקודה קובע כי גם החזר הוצאות ללא קבלה יהווה הכנסה לפי סעיף 2.2 לפקודה. כלומר, כבר אנחנו יודעים שלתמר יש הכנסה לפי סעיף מקור 2.2 של 22,500 שקלים בחודש. בסיס הדיווח על הכנסה לפי סעיף 2.2 לפקודה הוא בסיס דיווח מזומן, ושווה להזכיר לעניין זה את פסק דין רג'ה אודה, שמציין זאת. ואז אנחנו נדרשים להגיד מה קורה עם אותם 3 חודשים ששולמו לתמר רק במרץ 2012. ושלושת החודשים הללו יהוו הכנסה אצל תמר אך ורק בשנת המס 2012. בסדר? כלומר, בשנת המס 2011, שזו שנת המס שאנחנו מדברים עליה בשאלה שלנו, יש לנו 22,500 שקלים עבור 9 חודשים בלבד. זה ההכנסה שלנו בשנת המס 2011. בסדר? ושיעור המס הוא שיעור מס שולי. בנוסף, החברה החליטה לשלוח את תמר ללימודי שמאות רכב. השאלה לגבי לימודים בכלל, קורסים או לימודים אקדמיים, האם הם מהווים טובת הנאה אצל תמר, או האם מדובר בטובת המעביד שגוברת במקרה הזה? סוגיה של לימודים נידונה בפסק דין בנק יב, שם נקבע שבמקרה שבו מדובר בלימודים אקדמיים, הרי שטובת העובד תגבר, ויראו אותה כהכנסת עבודה. לעומת זאת, במקרים בהם מדובר בקורס ולא בלימודים אקדמיים, הרי שלא יהיה מדובר בהכנסת עבודה, כי טובת המעביד היא זו שגוברת ולא טובת העובד. זה חלק מהבנפיט של אותו מעביד, שהעובדים שלו ישתפרו וילכו לקורסים והשתלמויות. טובת המעביד גוברת, ועל כן 20,000 השקלים הללו לא יהוו הכנסת עבודה אצל תמר. בסדר? במהלך חודש נובמבר 2011, טסה תמר יחד עם אמה לכנס מקצועי בלס וגאס, ארצות הברית, בנושא רכבים היברידיים. שימו לב, זה מאוד חשוב שזה כנס מקצועי ולא סתם כנס. בסדר? עלות השהייה והטיסה של תמר ואמה בכנס בסך 20,000 שקלים מומנה על ידי החברה.
ברשותכם שוב, נעצור בשלב הזה. בסדר? חלק השני של הסעיף הוא חשוב, אבל חשוב לנתח אותו בנפרד. בסדר? תראו, 20,000 שקלים, השאלה פה האם אנחנו יכולים להפריד אותם או לא. אוקיי, למה זה משנה? כי במקרה של השאלה חשוב לנו לגבי תמר, היא טסה לכנס מקצועי, זה חלק מהעבודה שלה, וברור לנו לגבי תמר שטובת המעביד במקרה הזה גוברת ולא מדובר בהכנסת עבודה. בסדר? לגבי אמא של תמר, זה מאוד מאוד נחמד שהיא הצטרפה לטיסה, אבל כאן טובת העובד גוברת ולא טובת המעביד, כיוון שלאמא של תמר אין כל קשר לכנס המקצועי בלס וגאס. ועל כן חלקה של אמא של תמר, וזאת בהנחה ואנחנו יודעים להפריד, ויש להניח שכאן זה יהיה מחצית, הרי שהחלק של הטיסה שמומנה לאמא של תמר והשהייה יהווה הכנסת עבודה, כיוון שמדובר בטובת עבודה, טובת הנאה אצל תמר, סעיף מקור יהיה סעיף 2.2 לפקודה. בסיס הדיווח כאמור מזומן לפי פסק דין רג'ה עודה, ושיעור המס, שיעור מס שולי. חלק השני ברשותכם של השאלה. במהלך הכנס, סוכן פרסומות אמריקאי, שחיוכה המדהים של תמר כבש את ליבו, החתים אותה על חוזה לפרסומת למשחת שיניים. תמורתו שילם הסוכן מראש לתמר סכום של 35,000 שקלים. בסדר? אוקיי, עסקת אקראי. מה עוד אתם חושבים? תראו, אין לנו שום נתון לגבי תמר. האם חוץ מלנהל את אותה חברה ולהזכיר מקרקעין, האם היא גם עבדה במקרה בדוגמנות או משהו מהסוג הזה? בסדר? בנוסף, בניגוד לפסק דין ברוך משולם, בניגוד לפסק דין מזל טוב או פסק דין רופא, לא נראה גם, אין לנו נתונים לפחות על איזושהי ציפייה מיוחדת של תמר לקבל כזאת הצעה, משהו כזה שזה יהיה חלק מהעבודה שלה. ועל כן, מהבחינה של הכנסה מעסק, לא נראה שמדובר פה בהכנסה מעסק. נכון? כולם מסכימים? מה שכן יכול להיות, וזה ניתוח שהוא בהחלט אפשרי, לנתח את ההכנסה הזו כהכנסה ממשלח יד או כהכנסה מאיזושהי עסקת אקראי, אופציה אחת. האפשרות השנייה, שאנחנו לא ממהרים להשתמש בה, וזה רק במקרים בהם לא מצאנו אף מקור שבאמת מתאים, אל תמהרו כל כך מהר להשתמש בה, היא להגיד שההכנסה הזאת היא בהתאם לסעיף 2.10, שהוא בעצם איזשהו סעיף סל, אבל זה גם איזושהי חלופה שאפשרית במקרה הזה, ובכל אחת מהאפשרויות האלה מדובר על הכנסה עם שיעור מס שולי, שבסיס הדיווח יהיה בהתאם לבסיס הדיווח של תמר, וככל שאין לנו שום נתון על מלאי שתמר מנהלת, זה יהיה בסיס דיווח מזומן. ברשותכם, נעבור לסעיף 5. טוב, סעיף 5 יחולק על המסך למעלה ולמטה, בסדר? במהלך שהותה של תמר מצאה על רצפת הקזינו של המלון שקית ובה 10,000 שקלים במזומן וכן כרטיס הגרלה. תמר פנתה למלון, דיווחה על המציאה, אך מאחר ולא ניתן היה לזהות למי שייכת תכולת השקית, החליט הקזינו להותיר את השקית בידי תמר. אוקיי? ברשותכם נעצור כאן לרגע, אוקיי? ונגיד, מה אתם חושבים שדינם של אותם 10,000 שקלים במזומן שתמר מצאה על הרצפה?
מתת שמיים שאינה חייבת במס. שוב, גם מתת שמיים שלא חייב במס, תשתמשו בזה באמת במקרים שאתם בטוחים לחלוטין שאין מקור חיוב. אחד מאותם המקרים האלה צריך להיות מקרה שבאמת מצאתי כסף על הרצפה, או שכסף נפל עליי מהעצים. בסדר? מקרים מאוד מאוד נדירים, באמת נדירים, שיגידו שאין לכם הכנסה לפי אחד מסעיפי המקור שלמדנו, וזה אחד מאותם מקרים. בסדר? במקרה הזה, בהחלט מדובר במתת שמיים, אי אפשר לטעון שיש פה איזושהי הכנסה אמיתית לתמר, ועל כן המזומן, חלק המזומן לפחות, הוא מתת שמיים, ומי שבכלל רוצה להמשיך ולדייק, יציין שלא מתקיימים כאן התנאים של פסק דין מזל טוב, אם אתם זוכרים, עם כרטיסי ההגרלה. בסדר? נמשיך לחלק השני של השאלה. פה כבר המזל ממשיך להאיר לתמר פנים, וכרטיס ההגרלה שברשותה זכה בפרס בסך 150 אלף שקלים. נכון. במקרה הזה, ברגע שיש לנו מזל שממשיך להאיר לנו פנים ואנו זוכים בהגרלה, יש לנו סעיף 2א שמתייחס על מיסוי של הגרלות ופרסים, ועל כן זה סעיף המקור שלנו. במקרה שלנו, במקרה של השאלה, אם אתם תרימו למעלה, אתם תראו שתקרת הפטור ששמו לכם כנתונים היא הרבה יותר נמוכה מ-150 אלף שקלים, מה שאומר שבפועל תקרת הפטור אינה רלוונטית, ועל כן סך ההכנסה הזכייה שלה בפרס בסך 150 אלף שקלים תהיה כולה הכנסה חייבת לפי סעיף 2א לפקודה, כלומר 100 שקל הראשון, בסיס הדיווח הוא מזומן, ושיעור המס לפי סעיף 124 ב' לפקודה, שיעור מס של 30, שיעור של 30 אחוזים, זה נכון לפקודה העדכנית, מי שיקרא את הפתרון המוצע של השאלה שנכתבה back then, ב-2012 שיעור המס היה שונה, אבל שיעור המס התעדכן, והיום שיעור המס הוא 30 אחוזים. גם במקרה הזה הרבה פעמים נותנים לכם את הנתון בתחילת השאלה, אתם לא צריכים לחפש, אבל אם לא, אז זה סעיף 124 ב' לפקודה. כן. אז זה תהיה חייבת על כל ה-150,000. נכון, כל ה-150,000 יהיו הכנסה. נכון. בסדר? לאור הערכת החברה לעובדיה, החליטה החברה להעניק לעובדיה הבכירים אופציה לרכישת רכב חדש ממלאי החברה. בתאריך 1 ביולי 2011 החליטה תמר לממש את האופציה ורכשה מהחברה מכונית בסכום של 270 אלף ש"ח, בעוד ששוויה של המכונית בשוק באותו מועד 370 אלף שקלים, ועלות המכונית לחברה 310 אלף שקלים. שימו לב, היא מעניקה לעובדיה הבכירים. גם פה אפשר היה לעצור לרגע, נעשה אתנחתא קומית, נפתור את החלק הראשון, נחזור לאחר מכן ונשים לב מה קורה עם הרכישה הזאת. בסדר? אז עד פה, ברשותכם, חלק ראשון של השאלה, נעצור וננתח. בסדר? שימו לב, החברה מעריכה את עובדיה, וזה יפה, והחליטה להעניק לעובדיה אופציה לרכישת רכב חדש, אוקיי? זה לא משהו שייחודי אך ורק לתמר כבעלת שליטה. נכון? מסכימים איתי כולם? יופי. עכשיו, אנחנו צריכים לנתח מה קורה בעת מימוש האופציות אצל, בעת מימוש האופציה אצל תמר. למעשה, תמר משלמת 270 אלף שקלים, אוקיי? ומקבלת מכונית ששווי השוק שלה הוא 370 אלף שקלים. האופציה הזאת, כאמור, ניתנה לתמר בקובעה כעובדת. איך אני יודע את זה?
כי תמר הרי היא גם בעלת שליטה, נכון? יש שאלה, האם בעצם האופציה ניתנת בקובה כבעלת שליטה? סעיף 3ט יחול, אבל סעיף המקור יהיה סעיף 2-4. לעומת זאת, אם אני מקבל את זה בקובעי כעובד, אז סעיף 3ט יחול, אבל סעיף המקור יהיה סעיף 2-2 לפקודה. בסדר? יש לזה הרבה השלכות, בין היתר על שיעור המס. אוקיי? עכשיו, במקרה הזה אני יודע שסעיף 3ט חל, כן? סעיף 85 באיזה רמה הוא? של מי? של העובד או של החברה? של החברה, נכון? מסכים איתי? סעיף 85 דן במקרה שבו חברה מוכרת מלאי שלה שלא במחיר השוק. בסדר? זו הערה נכונה. מיד לאחר שנסיים לנתח את הכנסותיה של תמר, נעבור לנתח את הכנסת החברה. בסדר? זו הערה נכונה, אבל עוד רגע. בסדר? אמרנו, במקרה הזה, איך אני יודע האם סעיף המקור הוא סעיף 2-2 או 2-4? כי ברור לכולנו שסעיף 3-ט חל, ניתנה פה אופציה לתמר. נכון? מסכימים? עכשיו, במקרה של השאלה פה, כתוב לנו שהחברה העניקה לעובדיה הבכירים. כלומר, תמר היא לא היחידה שקיבלה את אותה אופציה. אם כלל העובדים קיבלו, או כלל העובדים הבכירים קיבלו את האופציה, הרי שהאופציה הזאת ניתנה לתמר בקובה כעובדת, ולא בקובה כבעלת שליטה. מסכימים? לעומת זאת, אם תמר הייתה היחידה שמקבלת איזושהי הטבה, היה ניתן לטעון בצדק שכנראה היא קיבלה את ההטבה בקובה כבעלת מניות. בסדר? כבעלת שליטה במקרה הזה. אז במקרה הזה תמר קיבלה אופציה לפי סעיף 3ט, סעיף המקור הוא סעיף 2-2, והשווי של האופציה, אוקיי? השווי של האופציה הוא 100,000 שקלים. למה? כי שווי השוק של המכונית באותה תקופה היה 370,000 שקלים, וזה השווי הרלוונטי, כי אם מישהו זר היה מגיע לחברה ורוצה לקנות את אותה מכונית, הוא היה משלם 370,000 שקלים. תמר, עובדת החברה, נכנסה ושילמה אך ורק 270,000 שקלים. כך שהתמר בעצם קיבלה פה הטבה מכוח סעיף 3ט ואז 2-2 של 100,000 שקלים. בסדר? בסיס הדיווח יהיה מזומן ושיעור המס שולי. לעניין שווי ההטבה ולא עלות, שווה להזכיר גם את פסק דין עיריית בת ים שדן בדיוק בסוגיה זו. בסדר? אחרי שסיימנו עם תמר ולפני שאנחנו ממהרים לעבור לחלק השני של השאלה, של הסעיף, אמרתם ובצדק שמלבד ההכנסה של תמר בסעיף הזה, עלינו לראות גם מה קרה ברמת החברה. נכון? מסכימים? Yeah. יופי. למה? מה קרה בחברה? החברה מוכרת רכבים, והחברה רגילה למכור רכבים לפי שווי של 370,000 שקלים. לכל רכב כזה יש עלות של 310,000 שקלים, מה שאומר שלחברה נוצרת הכנסה תמיד בגובה 60,000 שקלים. במקרה הזה, החברה נתנה לתמר, אוקיי? נתנה לתמר את המכונית ב-270,000 שקלים בלבד. מה שאומר שיבואו רשויות המס ובצדק ויגידו, אני רגיל שאת מוציאה רכב מהחברה, את מקבלת 370,000 שקלים ויש לך הכנסה חייבת של 60,000 שקלים. זה בדיוק מה שאני רוצה שיקרה גם כשאת מוציאה רכב, כשאת מוציאה מלאי מהחברה בעלות נמוכה יותר, כי זה החלק שמגיע לי על כל רכב ורכב. אז גם אם את רוצה להוציא רכב במחיר נמוך יותר, זה בסדר, אבל אז בדיוק חל סעיף 85 לפקודה, ואומר שבהעברת מלאי עסקי במחיר הנמוך משווי שוק עדיין יראו
את ההכנסה כהכנסה בשווי שוק, וזאת תהיה הכנסת החברה לפי סעיף מקור 2.1. אם לא דנו בזה מקודם, וגם אם כן, זה המקום לציין שלחברה כאמור יש מלאי רכבים, ועל כן ובהתאם לפסק דין קבוצת השומרים, בסיס הדיווח של החברה הוא מצטבר בהכרח, ושיעור המס הוא שיעור מס חברות. שימו לב, הסעיף עדיין לא הסתיים. בסדר? תקפידו כבר לצבוע בשני צבעים עוד בשלב שבו אתם מסמנים, על מנת שלא תשכחו גם את החלק השני של הסעיף. לצורך הרכישה, העמידה החברה לתמר הלוואה צמודה למדד ללא ריבית, לפירעון ב-30 ביוני 2012. רוצה לומר, לתמר לא היה מספיק מזומנים על מנת לשלם את אותם 270 אלף שקלים שהיא נדרשה. החברה באה לקראתה והעניקה לה את אותה הלוואה. בניגוד למה שאמרנו מקודם, על אותה אופציה שהוענקה לעובדים הבכירים, שסעיף 3ט חל וסעיף המקור יהיה 2.2, כי כלל העובדים קיבלו, במקרה הזה של ההלוואה, מדובר פה בהלוואה מוטבת לפי סעיף 3ט, אבל את אותה הלוואה קיבלה תמר ככל הנראה בקובעה כבעלת שליטה, ולא בקובעה כעובדת החברה, כיוון שלא נתון לנו שעובדים נוספים קיבלו כזו הטבה. ועל כן, סעיף המקור הוא סעיף 2.4 לפקודה. ההכנסה תהיה הכנסה על הריבית שהיא 270 אלף שקלים כפול 4% שיעור ריבית שנתון לנו בשאלה לסעיף 3ט, כפול מחצית השנה, שזה יוצא סך של 5,400 שקלים. כן. מהי בעצם אותה הטבה שקיבלה תמר? היא קיבלה הלוואה. עכשיו אנחנו מנתחים רק את שנת המס 2011. ההלוואה הזו עמדה בשנת המס 2011 חצי שנה בלבד. בסדר? אז תחילת הנוסחה שלי היא מהי הקרן ההלוואה שקיבלתי, מהי אותה הלוואה? 270K. מסכים איתי? כן. ההלוואה לא עמדה כל השנה, אלא רק מחצית השנה. בסדר? בנוסף, נתון לנו בתחילת השאלה ששיעור הריבית של ההטבה המוטבת מכוח סעיף 3ט הוא 4%. בסדר? נכון. ההלוואה ניתנה ללא ריבית, אוקיי? ואז אני אומר, מה בעצם סעיף 3ט אומר לנו? ברגע שקיבלתי הלוואה מוטבת, אוקיי? התקיימו כאן יחסים מיוחדים, ועל כן קיבלתי את ההלוואה, ולכן באו רשויות המס ואומרות, מגיע לי פה ריבית שוק, בסדר? כי אם אני הייתי בא לאותה חברה, שאני לא מכיר אותם, דופק בדלת ואומר, אני יכול בבקשה לקבל הלוואה בגובה 270 אלף שקלים, היו אומרים לי, או שכן, ואז היו מבקשים ממני לשלם לפחות 4% ריבית, או שהיו אומרים לי, סליחה, אנחנו לא מכירים אותך, אנא הסתובב. בסדר? לעומת זאת, תמר, בקובע כבעלת שליטה, קיבלה פה הטבה בגובה הריבית. בסדר? וזה החישוב של ההטבה שהיא קיבלה, ואתם נדרשים לחישוב הזה במבחן. מה? 5,400 סך הכל. שיעור המס שולי. בסדר? סוף סוף סיימנו את סעיף
שש זה היה, שש, ועברנו לסעיף 7. החברה התקשרה בשנת 2011 בהסכם עם חברה זרה למכירת 70 רכבים בתמורה ל-12 מיליון שקלים. במועד העסקה שולמה מקדמה בסך 600 אלף שקלים. לאור קשיים אליהם נקלעה החברה הזרה, בוטל ההסכם בהסכמה ותשלום המקדמה נשאר אצל החברה כפיצוי מוסכם. בסדר? בואו נראה מה אנחנו מסמנים, מה עולה לנו, מה מוכר, מה יכול להוות הכנסה ובכלל. בסדר? תמורה של 12 מיליון, אוקיי? במועד העסקה שולמה מקדמה בסך 600 אלף שקלים, לאור קשיים בוטל, והמקדמה נשארה אצל החברה כפיצוי מוסכם. מסכימים? מה בפועל קרה פה? האם החברה קיבלה הכנסה של 12 מיליון שקלים? לא. התשובה היא לא. אוקיי? בפועל ההסכם בוטל, ולחברה מעולם לא נוצרה הכנסה, וגם אם נוצרה הכנסה, אז מיד היה ביטול של אותה הכנסה. בסדר? אז זה מה שאנחנו רושמים לגבי ה-12 מיליון שקלים, לגבי כלל המחירות. אוקיי? גם אם רשמנו שהייתה הכנסה, היא מיד בוטלה, ולחילופין יכלנו לראות את זה גם כאילו מעולם לא הייתה לי הכנסה. לעומת זאת, שולמו כאן 600 אלף שקלים מקדמה שבפועל, בסופו של דבר, נשארה אצל החברה כפיצוי. פיצוי, משהו שאנחנו מכירים, מה שאנחנו מכירים, מזכיר לנו מיד נשכחות מפסק דין גורדון, מפסק דין ארטרון, וגם את הסיסמה היפה והידועה שדין הפיצוי כדין הפרצה שהוא בא למלא. ותמיד כשאנחנו רואים פיצוי, זה המקום שבו אנחנו מנתחים את המבחנים של פסק דין גורדון, פסק דין ארטרון, בהחלט מציינים שדין הפיצוי כדין הפרצה שהוא בא למלא, ומחליטים האם כתוצאה מכך מדובר על פיצוי עוני, על כריתת העץ, או לחילופין, פיצוי פירותי. במקרה שלנו, נראה כי הפיצוי הוא פיצוי על אובדן הכנסות ממכירת רכבים. כלומר, פיצוי פירותי. בסדר? לא קרה כאן שום דבר למנגנון העסקי שלנו, העץ לא נפגע. ועל כן, דין הפיצוי כדין הפרצה, ומכאן הפיצוי הוא פיצוי פירותי, וההכנסה תהיה הכנסה לפי סעיף מקור 2.1. ציינו כבר מקודם, לא יקרה כלום אם נזכיר, כאמור, בסיס הדיווח של החברה הוא מצטבר, בסוגריים פסק דין קבוצת השומרים, לחברה יש מלאי. זה תזכורת קלה גם לכם, אבל ככה אתם מוודאים שאתם לא מפספסים נקודות בסעיפים מסוימים, בסדר? זה אמנם איזושהי חזרה, אבל זה באמת במילה, אנחנו מתקדמים ואתם יודעים גם לעצמכם שעניתם על כל הנדרשים, בסדר? ושיעור המס, שיעור מס חברות. פה אנחנו מגיעים לסעיף העצוב. בסדר? בתאריך 1 במרץ 2011 נפטר סבו של שקד, אשר היה תושב ישראל. במסגרת הצוואה הוריש סבו של שקד לשקד את הנכסים הבאים. 1. דירת מגורים בלונדון. בלונדון. בסדר? כולם שמעו את הבלונדון? שסימנתי גם בלונדון, הושכרה לשני סטודנטים ישראלים הלומדים בלונדון תמורת 6,000 שקלים לחודש. ברשותכם אני אעצור כאן וננתח מיד אחרי זה את 8.2. תראו, אני מודה, כנראה שמי שכתב את השאלה הזאת, הסעיף הזה,
הכניס הרבה נתונים בשביל לבלבל אתכם כסטודנטים, ואתם לא צריכים להיבהל, בסדר? העובדה שסוף סוף הגענו לשקד, בסדר? בסעיף 8. ואנחנו כבר לא זוכרים מה היה כתוב בתחילת השאלה, אבל בשביל זה כתבנו לנו במחברת ששקד הוא בכלל תושב הולנד. בסדר? עכשיו עולה פה שאלה, האם זה רלוונטי לנו שסבו היה תושב ישראל? התשובה היא לא, אנחנו מנתחים את הכנסותיו של שקד. ומי שהכניס את העובדה הזאת, רצה לבחון את הערנות שלנו בסעיף 8 אחרי מסה מאוד מאוד אינטנסיבית של סעיפים. בסדר? אז אנחנו כאן לא מבלבלים, אנחנו אומרים שקד הוא תושב הולנד. בסדר? לשקד תושב הולנד נוצרת הכנסה מסחירות של דירת מגורים בלונדון. אוקיי? בסדר? מקום הפקת ההכנסה על הסחירות הזו הוא לונדון. בסדר? ואז אנחנו צריכים לכתוב בתשובה שלנו היא שיש לנו תושב חוץ שיש לו הכנסה שהופקה מחוץ לישראל, ועל כן הוא לא נכנס לרשת המס בישראל. בסדר? זוכרים את אותו רקע? מקום הפקת ההכנסה לפי סעיף 4 לפקודה בלונדון, ועל כן אין חבות מס בישראל. בסדר? בשלב הזה נעבור למזומן בסך 500,000 שקלים. שימו לב, המזומן הופקד בבנק ישראלי בתאריך 1 ביולי 2011. שימו לב עוד פעם, חצאי שנים, משהו שמאוד אוהבים לשים בשאלות, כמו המנגנון שראינו מקודם, שאתה תידרש לחשב ריבית על חלק מהשנה ולא על כל השנה. בסדר? אז תאריך 1 ביולי 2011, בפיקדון שקלי לא צמוד, נושא ריבית שנתית של 5% לפיראון בתאריך 30 ביוני 2012. שימו לב, אמרנו ואנחנו חוזרים, שקד הוא תושב חוץ, אבל הפיקדון הוא פיקדון ישראלי. בסדר? ואז אנחנו נדרשים להגיד מהו מקום הפקת ההכנסה של אותם הכנסות ריבית. אנחנו פותחים גם במבחן את סעיף 4 לפקודה, וסעיף 4 לפקודה גם עכשיו מומלץ לפתוח אותו. סעיף 4 לפקודה אומר לנו שמקום הפקת ההכנסה על ריבית הוא מקום המשלם. בסדר? תסתכלו כולם רגע. סעיף 4, סעיף קטן 5. בסדר? לא צריך לזכור בעל פה, אם אנחנו מתמצאים בפקודה, אנחנו רואים שזה מופיע לנו, ולפי סעיף 4 לפקודה, מקום הפקת ההכנסה הוא מקום השבוע של המשלם, קרי ישראל. בסדר? ואז אנחנו יודעים שלמר שקד יש הכנסה שהופקה בישראל, והוא תושב חוץ עם הכנסה שהופקה בישראל, הוא יחויב במס בישראל. זה השלב לשים לב שהריבית רק נצברה ולא שולמה בשנת המס 2011, ועל כן בשנת המס 2011 אין לשקד הכנסה חייבת בישראל. אמנם תהיה לו בשנת 2012, אבל זה לא נדרש מאיתנו במסגרת השאלה. בסדר? סוף שאלת הכנסות. במבחן זה לוקח קצת יותר זמן. בסדר? פה זה לקח קצת פחות. אין צפי שזה ייקח לכם שעה. בסדר? זה לא פרק זמן ריאלי. אתם צריכים לקרוא טוב טוב את השאלות. צריכים להפריד אותם באמת, להפריד את הסעיפים כדי לא להתבלבל. לסמן את החלקים הרלוונטיים. אני יודע שגם עדי אומרת בשיעורים ובצדק, אתם מתחילים לקרוא, תסמנו לכם קודם כל את כל הסעיפים שעולים לכם לראש, כל הסעיפים שאתם זוכרים,
ואז תבחנו מה רלוונטי ומה לא, ותכניסו אותם בצורה מסודרת כמו שעשינו לפתרון. זהו, פשוט. קל. תראו, שאלת הוצאות, בניגוד לשאלת הכנסות, שהיא באמת מאוד מאוד מסיבית, שבכל סעיף, הרבה פעמים, יש הרבה מאוד חלקים, שאלת הוצאות היא לפעמים יותר כלילה, היא, לא הרבה, היא עדיין עם מספיק נקודות ונפח, אבל היא קצת בהרגשה אולי יותר כלילה, בסדר? גם הנדרש שלנו הוא נדרש יותר בסיסי בסך הכל, מהו, האם ההוצאה מותרת בניקוי, מהו העיתוי של ההתרה בהוצאה, ולהזכר סעיפי חוק ופסיקה רלוונטית, שזה תמיד. מכיוון שרק עכשיו השלמתם את סעיף ההוצאות ועוד לא תרגלתם, זה יהיה ככה תוך כדי, אבל ננסה את המקסימום, בסדר? תראו, במקרה שלנו יש לנו את יעל ועומר, שהחליטו ביום 8 באוגוסט 2010, פה רק החליטו, שימו לב, להקים את חברת בית האח הקטן, בית שייתן מענה לפעוטות עד גיל 3. לצורך הקמת הבית נדרשו הכנות רבות כדי להפעילו ביום 1 באפריל 2011. בסדר? ברשותכם, תבנו לעצמכם איזשהו ציר זמנים קצר, אוקיי? שיקל עליכם מאוד בפתרון שאלת הוצאות. משהו די קלאסי סך הכל. בסדר? כבר הגענו למשהו די קלאסי. אנחנו רואים 8 באוגוסט, 10, תכנון. בסדר? ו-1 באפריל, בואו נשים את זה פה, 1 באפריל, 11, הפעלה. למה זה חשוב? בדיוק, לדעת האם מדובר בהוצאה טרום עסקית, או האם מדובר בהוצאה עסקית כבר. בסדר? ואנחנו יודעים, כמו שלמדנו היום, שהוצאה טרום עסקית, מה דינה? לא תותר בניקוי. לעומת זאת הוצאה שהיא מהרגע הזה ואילך, אוקיי? הוצאה שתותר לנו בניקוי, אם מדובר בהוצאה עסקית, אם לא חלים החריגים, וכו' וכו', כמו שלמדנו, ונדבר עליהם ככל שנמשיך עם השאלה. בסדר? אז רק בנתונים אנחנו מסדרים לנו איזשהו לוח זמנים, ואנחנו מפה נכנסים סעיף סעיף, מסתכלים, רואים, מתאים לנו, לא מתאים לנו, טרום עסקי, לא טרום עסקי וכולי. בסדר? אוקיי. בואו ניכנס לסעיף הראשון. ביום 2 בדצמבר 2010 מינו את נועם היפה כמנהלת הבית. לצורך הכשרתה לתפקיד נשלחה נועם ב-1 בינואר 2011 לקורס ניהול פעוטון באופן בטיחותי באילת שערך 6 חודשים. בסדר? שימו לב ללוחות זמנים שלנו. ראשון לראשון. איפה הראשון לראשון נופל לנו? פה. נועם בקורס. בסדר? אוקיי. הקורס הוא 6 חודשים. עלות הקורס והשהייה באילת 50,000 שקלים. בנוסף, קיבלה נועם אחת לחודש טיסה הלוך ושוב מאילת לתל אביב לצורך ביקור משפחתה. עלות כל טיסה כזו היא 500 שקלים. נועם כמובן לא סיימה. עצירה, תשימו לב, עצירה. אני אמנם עוצר, אני עוצר בדיבור, אני עוצר בניתוח, תעצרו גם שאתם כותבים. עכשיו יש לנו נושא אחר לחלוטין, בן זוגה. בסדר? במהלך כל תקופת ההכשרה, סליחה, ביום 1 במאי 2011 צירפה נועם את בן זוגה ששהה עמה כשבוע בעלות של 2,000 שקלים. נקודה. במהלך כל תקופת ההכשרה קיבלה נועם שכר עבודה בסך של 10,000 שקלים. בסדר? עכשיו, למעשה נועם עובדת חצי שנה. מסכימים? אוקיי? היא עובדת 3 חודשים כאן, נכון? ועוד 3 חודשים כאן. כולם מסכימים? אוקיי.
טוב, אנחנו צריכים לדון לגבי ה-50,000 שקלים והקורס של נועם, האם מדובר, האם בכלל, בואו נתחיל מזה, האם בכלל הקורס הזה דרוש לעסק לצורך הפעלת ופעילות העסק? האם בכלל ניתן יהיה להכיר בהוצאה הזאת כהוצאה עסקית? דרוש. בסדר גמור, זה ההתחלה, פה אנחנו מתחילים, בסדר? האם בכלל מדובר בהוצאה? האם בכלל מדובר בהוצאה עסקית? קרי, האם ללא ההכשרה ניתן להפעיל את הפעוטון? לאחר שהחלטנו שכן, אנחנו מגיעים לניתוח היפה שעשינו גם במחברת והסברנו גם למתרגל שבודק, כדי שגם הוא ידע שחשבנו על זה, ואומרים שיש לנו 3 חודשים שמדובר בהוצאת רום עסקית שלא תותר לנו בניכוי. ו3 חודשים מדובר בהוצאה עסקית. כל הניתוח האמור בהתאם לפסק דין נאות מרגלית. עכשיו, יש לנו גם את עניין הטיסה. הטיסה בהנחה, ואנחנו לא חושבים שניתן להגיע לקורס באילת, אם הקורס מתנהל רק באילת, בהנחה ולא ניתן להגיע לאילת באופן סביר כלשהו אחר, יש להניח שגם את ההוצאה אנחנו נתיר כהוצאה עסקית. אילת, אמנם אנחנו בישראל, זו טיסה קצרה וכולי, אבל תיקחו לאותה דוגמה, אם זה היה בבאמאס, והקורס היה מתנהל רק בבאמאס, בסדר? אי אפשר, היא לא הייתה יכולה לנסוע לעשות את הקורס, אם היא לא הייתה טסה לבאמאס, ניתן לטעון פה גם שאפשר היה להגיע לאילת ברכב כל פעם וכולי, אפשר לטעון, זה תמיד טיעונים לכאן ולכאן, אם תניחו הנחה סבירה, בסדר? לגבי הוצאות הטיסה, כל טיעון יתקבל, אבל תכתבו מהי אותה הנחה, נראה כי ניתן להגיד את אותו דבר גם לגבי טיסה אחת לחודש, זה לא שהיא טסה כל יומיים, ואז ההוצאה העסקית הזאת היא חלק מההוצאות של העסק, וגם כאן נעשה את הניתוח של הטרום עסקי, שלצערנו לא יותר, ואת ההוצאות מרגע שהעסק הוא עסק קיים. ברשותכם אני שנייה מדלג, על בן זוגה היקר, בסדר? ועובר לשכר העבודה שקיבלה נועם במשך כל תקופת ההכשרה, כי חוץ מההוצאה שהייתה לחברה לגבי הקורס, גם יש לה הוצאות של שכר עבודה. השאלה האם מדובר בהוצאה עסקית שתותר לפי סעיף 17 רישה או לא. כמעט נכון עד הסוף. גם פה יש לנו הוצאת רום עסקית. ההוצאת שכר היא אמנם הוצאה עסקית, אבל הוצאת שכר במהלך תקופת ההכשרה, לפני שהעסק כבר פעיל, היא הוצאת רום עסקית עדיין. בסדר? לעומת זאת, ההוצאה החל מה-1 באפריל, בהחלט הוצאת שכר שתותר כהוצאה עסקית לחברה. עכשיו אני חוזר ונתייחס גם לבן זוגה. בסדר? בעלות של 2,000 שקלים. האם הצירוף של בן זוגה מהווה הוצאה עסקית אצל החברה? לא. התשובה היא לא. ההוצאה בגובה 2,000 שקלים מדובר בהוצאה פרטית, לא הוצאה של העסק והיא לא תותר בניכוי. בסדר? אוקיי. ברשותכם, נעבור לסעיף השני. לצורך שיפוץ הבית, פנו התאומים לאלי עמליאן וביקשו הלוואה. אלי עמליאן כמובן הסכים לתת לחברה הלוואה בסך 50,000 שקלים בריבית יפה של 10% למשך 8 חודשים, וזאת החל מיום 1
בספטמבר 2010. שיפוץ הבית ארך 3 חודשים מיום 1 בינואר 2011 בעלות כוללת של 45,000 שקלים. ברשותכם אני אתחיל דווקא עם השיפוץ. למה נתחיל עם השיפוץ? כי השיפוץ הוא הדבר העיקרי שקרה ובגינו החברה ביקשה מאלי את אותה הלוואה. בסדר? בואו נשים שוב את לוח הזמנים. יש לנו הלוואה החל מיום איפשהו פה, נכון? 1 לתשיעי 10, 1 בספטמבר 10, הלוואה. ונוצרות לנו הוצאות מימון. בסדר? אותו 1 בינואר מלווה אותנו גם כאן, ומכאן אנחנו מתחילים עם הוצאות לשיפוץ. מסכימים? מצוין. בואו נתחיל עם השיפוץ. לגבי השיפוץ, אנחנו יכולים לנתח אותו בשתי אפשרויות. האפשרות הראשונה, כשאני משפץ, אם יש שיפוץ מסיבי, אוקיי? ואני לא מדבר על איזשהו טיפה צבע, כשאני משפץ, כשאני בונה משהו משמעותי, הרי שאני יוצר נכס. אם זה המצב, אז השיפוץ כולו הוא שיפוץ עוני, ולא יהיה מדובר בהוצאה שתותר לנו כהוצאה פירותית. בסדר? עכשיו, לגבי, אם אני אומר, ואם הייתי אומר, וזה לא נתון לנו בנתוני השאלה, אבל מישהו היה הולך לכיוון הזה ואומר שיש פה איזשהו שיפוץ קל, צבע וכולי, שבדרך כלל יכול להוות אולי הוצאה שוטפת בעסק, הרי שאז לצערנו ולצערם של האחים, אנו נתקלים בעובדה שהשיפוץ החל ב-1 בינואר, ואז לכל היותר ידובר בהוצאה טרום עסקית. בסדר? שלא תותר להם בניכוי. אוקיי? ועל כן עדיף להם באיזשהו מקום שיהיה מדובר בהוצאה עונית, שתותר על דרך הפחת לאורך השנים. ולגבי ההלוואה, ההלוואה בעצם הולכת, התפל, שזה ההלוואה, הוצאות הריבית, הולכות אחרי העיקר, שזה אותו שיפוץ, בהתאם לפסק דין בן שחר זרעים, על מולי השקעות, ועל כן הניתוח הוא ניתוח זהה. בסדר? ברשותכם, נעבור לסעיף 3. רגע, איזה צבע אין לי? אוקיי. במהלך השיפוץ, 1 בפברואר 2011, הגיעה אחת האימהות לבחון את הפעוטון כדי להחליט האם לצרף את בנה לפעוטון. במהלך ביקורה היא מעדה ונפלה. בסדר? כתוצאה מנפילתה נכבלו רגליה. מאחר והבית לא היה מבוטח, היא תבע את הבית. ביום 1 במרץ 2011 פסק בית המשפט סך של 120,000 שקלים פיצוי. שישולמו בשישה תשלומים חודשיים שווים. מה דעתכם? עוני. קצת תרחיב יותר, כי במבחן, אם תכתוב עוני על סעיף 3, נקודות לא ירבו להגיע לעבר המחברת שלך. אוקיי, עוד רעיון? לא מוכר. לא מוכר ועוני, זה לא מביא אותנו להרבה ניקוד. בואו ננסה להוביל אותנו לניקוד. אוקיי. זה במהלך השיפוץ, ואמרנו בסעיף הקודם שהשיפוץ הוא חלופה ראשונה עוני, רוב הסיכויים, בסדר? בהיעדר נתון אחר. אבל אם מישהו ניתח את זה גם בצורה אחרת,
אז לכל הפחות הוא ניתח את זה כהוצאה טרום עסקית. וגם ציינו שהולך התפל אחרי העיקר. ואם כל הפיצוי הזה קרה בגלל שהיא מעדה באותה תקופת שיפוץ, אוקיי? זו הסיבה שההוצאה תחשב כהוצאה עונית, או לכל הפחות כהוצאה טרום עסקית, ולא כהוצאה פירותית. ולא בגלל שהגוף שלה מהווה און. כי אם לחילופין היו אומרים לך שביום ה-1 במאי, בסדר? 2011, הגיעה האמא לפעוטון לקחת את בנה ונפלה וקיבלה פיצוי, אז הייתי אומר לך, תראה, העסק כבר פועל לפעוטון. ואחד מהסיכונים של העסק, לא עלינו, בסדר? שכולם יהיו בריאים, זה שמישהו ייפול וייפצע. ואז במקרה הזה, לעסק, ההוצאות שיווצרו לו הם חלק מהסיכונים של העסק, וברגע שהוא כבר פעיל, זה הוצאה עסקית לכל דבר. בסדר? אז זה לא הגוף שלה, מה שמוביל אותנו, אלא התקופה במקרה הזה. בסדר? אחרי שהבנו את זה, אנחנו כבר מבינים שמתי משולם ההוצאה, זה כבר איננו רלוונטי לנו. בסדר? מתי משולם את ההוצאה, סליחה. אוקיי, בואו נמשיך. סעיף 4. התאומים שכרו לצורך תפעול הבית 4 גננות ו-8 סייעות. בשכר חודשי כדלקמן, גננת 7,000 שקלים לחודש, סייעת 4,500 שקלים בחודש. כל העובדות החלו לעבוד, לשמחתנו, ב-1 באפריל 2011. בסדר? התשלום עבור חודש דצמבר של שנת 2011 שולם בינואר 2012. בסדר? אז קודם כל, החלו לעבוד ביום ה-1 באפריל. יש לנו שכר חודשי, והתשלום עבור חודש דצמבר שולם בינואר 2012. בסדר? בואו ברשותכם ננתח בנפרד את החלק הראשון ואת החלק השני של השאלה. בסדר? אוקיי? אוקיי. אז לגבי השכר. לחברה יש הוצאת שכר. כולם מסכימים? הוצאת שכר אין בגין הגננות ואין בגין הסייעות. והוצאת השכר היא הוצאה מותרת לפי סעיף 17 של הפקודה. בסדר? שימו לב, החברה, כל עוד לא נתון לנו שהיא מדווחת על בסיס דיווח מזומן, אוקיי? ואם היא מדווחת על בסיס דיווח מצטבר, אז גם ההוצאות שלה יהיו בהתאם, כלומר יהיו ב-2011. לעומת זאת, אם היה לנו חברה שמדווחת על בסיס דיווח מזומן, הרי שאז אותן הוצאות היו מותרות לה רק במועד התשלום. בסדר? במהלך חודש מאי התגלה כי אחת הסייעות גנבה סך של 40,000 שקלים מכספי הוועד של הגן וברחה לארצות הברית. אוקיי. אמרתם יפה, מי שגנב פה היא אחת הסייעות. אני מניח שלכולם ברור, או לכל הפחות יכולים להניח במבחן, שהסייעת היא לא אחת מהבחירות בגן, בפעוטון, נכון? פסק דין פינסקר 42, שדיברנו עליו לפני שעה ומשהו בהרצאה, אוקיי? קבע כי כאשר לא מדובר בגניבה של בכיר, הרי שגניבה של מישהו שהוא לא בכיר מהווה חלק מאותם סיכונים של העסק, ועל כן תותר בניכוי לפי סעיף 17 של הפקודה. לעומת זאת, אם היה, ובמקרה של השאלה אין לנו נתון על כזה דבר, אחד הבכירים גונב, הרי שאז לפי אותו פסק דין פינסקי 42,
היו אומרים לנו שזה בכיר שגונב, זה לא חלק מסיכוני העסק, וההוצאה לא מותרת בניכוי. בסדר? עקב ביקורת פקחי העירייה, התגלו חריגות במבנה. כדי להשתיק את העניין, שילם, יעל, אם לא הייתם בטוחים מה זה להשתיק, אז מסבירים לכם, בסדר? הוא שילם שוחד בסך 5,000 שקלים לאחד מפקחי העירייה, מכספי הבית. בנוסף, אירוע אחר, שימו לב, אירוע אחר, לא צריך לאחד ביניהם ולאבד נקודות, אפשר להפריד ביניהם ולקבל נקודות, בסדר? באירוע אחר, הוא תרם לעמותת פקחי העיריות המקופחות, סך של 6,000 שקלים. בסדר? רוצים, אני אחליף צבעים, שנזכור שזה אירוע אחר. בסדר? יכול להיות שהוא עשה את זה באותו יום. יכול להיות שהוא עשה את זה באותה שנייה אפילו. אוקיי? אבל זה לא אותו ניתוח, כי במהות הוא לא עשה את אותו דבר. בסדר? בנוסף, כדי שלא נשכח כבר איך שבאנו לקרוא את השאלה, יש לנו גם קנס של 20,000 שקלים. בסדר? עכשיו יש לנו המון צבעים אמנם בשאלה, אבל לפחות אנחנו יודעים שיש כמה דברים שאנחנו צריכים לכתוב בתשובה. בסדר? וכל אחד מהם מנוקד. עכשיו, אחרי שאנחנו יודעים את זה, בואו נבין מה יש לנו כאן. יש לנו קודם כל הוצאת שוחד. נכון? הוצאת שוחד, מה למדתם היום? לא תותר בניכוי. נכון? לא חוקית. בסדר? הוצאת שוחד, לא תותר בניכוי. הוצאה לא חוקית, אני מסכים. שנייה. גם הוצאה לא חוקית. יש לנו לאחר מכן הוצאה של תרומה. הוצאה של תרומה, תותר או לא תותר? לא תותר? לא. למה? אני בוחר לתרום או לא. אם אתה בוחר אם לתרום או לא, מה המשמעות של ההוצאה? אוקיי. אוקיי, אז למעשה מדובר בהוצאה התנדבותית. בסדר? תרומה היא הוצאה התנדבותית, אני לא מחויב, זה לא חלק מייצור ההכנסה של העסק, וזו הסיבה שהוצאה וולנטרית לא תותר. בסדר? ולגבי הקנס, הרי שגם הקנס שהוטל על ידי רשות מקומית לא יותר בניכוי, לפי סעיף 17, רישה. גם את זה למדתם, גם קנסות לא מותרים בניכוי. ובשאלה הזאת חשוב לציין גם את הפסיקה הרלוונטית, פסק דין אוצר לאשראי, פסק דין אלגואלשווילי, פסק דין אידרולה, נדבר על פגיעה בתקנת הציבור, כל ההוצאות האלה לא יותרו בניכוי. בסדר? אוקיי. עקב החשש מתביעות עתידיות, החליטו התאומים להפריש. קלאסיקה. בסדר? קלאסיקה של הוצאות. להפריש, קלאסיקה של הוצאות. אתם תראו את זה מלא. אוקיי? החליטו התאומים להפריש סך של 1,500 שקלים בכל חודש, החל מיום 1 ביוני. 1 ביוני, אחרי ההפעלה, נראה בסדר. אוקיי, בגין אחריות לבריאות הילד, עומר טענה כי גנים אחרים מפרישים 200 שקלים בלבד. למה אני אומר שהפרשה זה קלאסי? קודם כל, כי יש פסקי דין אלמותיים שמופיעים ומציינים אותם כל הזמן, שלמדתם היום, פסק דין ארקיע, וארבעת המבחנים שנקבעו בו, וזה קלאסי כי מאוד מאוד נוח לשאול עליו, ולראות האם אתם זוכרים ליישם את כל אותם ארבעת המבחנים. בסדר? מופיע המון בשאלות, אתם תתקלו בזה כל הזמן שאתם תפתרו,
זה באמת אחד מפסקי הדין שסופר מומלץ לזכור גם את המבחנים עצמם, ולא רק בגדול מה הוא אומר, האם ניתן להכיר בהוצאה בגין הפרשה או לא. בסדר? ופסק דין תל רונן, שגם הוא מדבר על הוצאה בגין הפרשות. בסדר? עכשיו השאלה, מה אמר אותו פסק דין ערכיע? מה הם היו אותם מבחנים? האם אני יכול להכיר בהוצאה הזאת או לא? קודם כל, בשביל להכיר בהפרשה, נדרש שיהיה מדובר בהוצאה בחברה שמדווחת על בסיס דיווח מצטבר. מסכימים איתי? חובה. בסדר? אם הייתה מדווחת מזומן, זה לא היה רלוונטי. נכון? כן. אוקיי. אז רק שבהתאם לתקינה חשבונאית ניתן לדווח על בסיס דיווח מצטבר, ניתן אולי להכיר באותה הוצאה. עכשיו אנחנו צריכים שתהיה פה התחייבות לצד ג'. תביעות עתידיות, מול מי תהיה ההתחייבות? מול מי שהתווה אותי, זה כנראה לא משהו פנימי. הרציונל היה שלא תבוא חברה ותגיד היום, רגע, בוא נראה, אני רוצה לשפר את התוצאות שלי לצרכי מס, אני אכיר בהוצאה, חובה, הוצאה, זכות הפרשה. איזה הפרשה? הפרשה לתשלום לבעל שליטה. ברור לכם שהוצאה כזאת בתום שנת המס היא הוצאה שמיד תגרום לחברה לשלם פחות מיסים. בא פסק דין ערכיע ואמר, מכיוון שכל חברה עלולה לבוא ביום מן הימים ולהמציא הפרשה שכזו למישהו מקורב, הוצאה שכזו לא תותר. איזה הוצאה כן תותר? כאשר יהיה מדובר בהתחייבות לצד ג'. בסדר? אז אנחנו מבינים שצריך התחייבות לצד ג'. אנחנו צריכים שתהיה ודאות גבוהה לתשלום בפועל, שזה שאלה האם יש לנו במקרה שלנו או לא. אוקיי? לא בטוח. האם יש ודאות גבוהה? חשש מתביעות עתידיות? אחריות לבריאות הילד? לא יודעים, אתם יכולים להגיד שאולי יש ודאות גבוהה, כי אחריות לבריאות הילד תמיד תהיה איזושהי תביעה, נגיד. בסדר? אפשר לנתח את זה לכאן או לכאן. והתנאי האחרון הוא שסכום ההוצאה ידוע או ניתן לעמוד אותו. עכשיו גם כאן, מנתוני השאלה שלנו, לא ברור לגמרי האם סכום ההוצאה ידוע או ניתן לעמוד אותו. לגבי ה-1,500 שקלים, נראה לנו שזה לא סכום הידוע, או שניתן לעמוד אותו. כי אם כבר, וכל הגנים האחרים בסביבה שלנו מפרישים 200 שקלים, ככל הנראה נראה שזה הסכום הידוע או שניתן לעמוד, שניתן להכיר בהוצאה, ואז בהנחה ומתקיימים שאר התנאים, אז היינו יכולים להגיד שלחברה תותר הוצאה בגובה של 200 שקלים בחודש בלבד. מה? זה תנאים מצטברים. אני מסכים איתך. אני מסכים, אבל שים לב שכל התנאים האלה הם לא תנאים של שחור ולבן. זה לא אם ההוצאה היא מעל 10,000 שקלים, היא תותר. בסדר? זה האם קיימת ודאות גבוהה. מה זה ודאות גבוהה? אני לא יודע בדיוק להגיד לך, אבל זה נראה לי כמו מתי שזה יהיה ודאי. זה מה שרצית לענות לי, נכון? זה מה שענית לי במבטך. בסדר? מה זה אותו סכום שניתן לעמוד אותו? אני לא יודע בדיוק להגיד לך, אבל אני יודע שכנראה אם כולם עומדים את זה, או שאם יש לי תביעה עומד בבית משפט ועל סכום מסוים, זה משהו שייתן לי, נכון? בסדר? בגלל זה אני אומר, במקרים במבחן שאתה לא 100%, אתה יכול להגיד, נראה כי תנאי זה לא מתקיים, כיוון שלא ברור לנו בכלל האם יש ודאות דבר הזה, ולהכריע. אבל ברגע שאתה מנתח את כל המבחנים, מנתח אחד-אחד, מתקיים, לא מתקיים, או נראה כי מתקיים, או יכול להיות שכן, אז אתה יכול להגיע גם בסוף, לפי הניתוח, נראה כי כלל התנאים
כי תנאי ג' לא מתקיים. עם זאת, גם אם היינו אומרים, ולכן היא לא ניתן להתיר בהוצאה בכלל, גם אם היינו אומרים שתנאי זה מתקיים, הרי שלאור התנאי של הסכום, היינו יכולים להתיר מקסימום ב-200 שקלים בחודש בהוצאה. בסדר? ככה אתה סוגר לעצמך את כל הזה. גם הכרעת, כי חשוב להכריע, אל תשאירו אותנו עם גם וגם, גם הכרעת, אבל גם הראית באמת למי שקורא את המבחן שלך, שאתה מבין לחלוטין מה כתבת, גם אם ההכרעה שלך היא כזו או אחרת, בסדר? כאמור, לא מדובר פה במעל 10,000 שקל או מתחת. זה לא משהו שהוא שחור או לבן. אז יש פה מקום לעמדה ולהכרעה, ואין פה הרבה נתונים, בסדר? אוקיי. בואו נעבור לסעיף 7. טוב, האמא התובעת לא נמאס לה. בסדר? זאת אותה אמא ממקודם, מי ששם לב. וביום 15 ביוני, שוב, יש לנו את הציר, אנחנו יודעים, 15 ביוני אנחנו כבר פעילים, תבע את הבית בגין שתי סיבות. א', רישיון העסק לא עולה בקנה אחד עם דרישות משרד החינוך, וב', אתם לא תאמינו, אבל הקורס באנגלית לפעוטות הוא קשה, ולא מתאים לרמתו של בנה. בסדר? לצורך ההתמודדות בבית המשפט, שכרו התאומים את עורך דין נוי בשם הבית, ושילמו לו שכר טרחה בסך 100,000 שקלים. הם זוכו לחלוטין מכל אשמה. ממש פסק דין שתדלן, נכון? איך אנחנו נזכרים בפסק דין שתדלן, חוץ מאם בהנחה ולא דיברו איתנו עליו לפני שעה וחצי בשיעור? אנחנו זוכרים טוב טוב בהוצאות בדיוק את המקרה הזה של רישיון עסק, בסדר? הופיע בפסק דין שתדלן, נכון? ואמרו לנו על רישיון לעסק, זה ממש הוצאה עונית. זה ממש הוצאה לחיזוק העץ. לבניית העץ. בלי רישיון לעסק, אני לא יכול להפיק הכנסות. זה ממש הוצאה עונית. לעומת זאת, אמר לנו פסק דין שתדלן, להוציא את הבנים ולאפשר לבנות, זה רק שמירה על הקיים. בסדר? ואז אותו דבר, אנחנו עושים את אותו ניתוח. זוכרים מה פסק דין שתדלן רצה? ועושים את אותו ניתוח. ברור לנו לגבי הרישיון לעסק, עוני. ואז אנחנו שואלים, האם הקורס באנגלית, העובדה שהוא קשה ותבוא אותנו, ואני צריך עורך דין שיסייע לי עם התביעה הזאת, ויש לי הוצאות על התביעה הזאת, האם זה חלק מסיכוני העסק, האם זה שמירה על הקיים, או האם זה משהו עוני? אני אעזור לכם, אתם נראים מתלבטים. בסדר? זה שהקורס באנגלית הוא קשה ותבוא אותם, זה חלק מההתנהלות העסקית של החברה, של הפעוטון. בסדר? זה ממש חלק מההתנהלות העסקית. יכולים לתבוע אותם על דברים עסקיים שקורים שם. אמנם פה זה קצת מגוחך, הקורס באנגלית לפעוטון הוא קשה, אבל זה בהחלט חלק מההתנהלות העסקית. לא מדובר פה על איזושהי פעולה שמשביחה את העץ אם עודפים תביעה על קורס קשה באנגלית. בסדר? השאלה הנוספת בעניין שלנו, לפני שאנחנו מסיימים את ההכרעה על סעיף 7, מה אנחנו עושים עם אותה הוצאה בגובה 100,000 שקלים? למה אני שואל את השאלה הזאת? כי מה שקורה, אנחנו שכרנו את עורך הדין נוי, ואם עורך הדין נוי הוציא לנו חשבונית על שירותיו בגובה 100,000 שקלים, ורשם לנו לדוגמה, ייעוץ משפטי, יש לנו הוצאה בגובה 100,000 שקלים שאנחנו לא יודעים להפריד אותה לחלק העוני ולחלק הפירותי. בסדר? יש לנו מה שנקרא הוצאה מעורבת. בסדר? הוצאה מעורבת היא הוצאה שלא עומדת בתנאי סעיף 17 רישה ולא תותר כולה בניכוי. בסדר?
לעומת זאת, אם אנחנו יודעים להפריד, והכוונה בהפרדה זה לא שהתאומים יתקשרו ויגידו לו, תקשיב, תכתוב רגע בחשבונית בבקשה, שכר טרחה קורס באנגלית 100,000 שקלים, או 99,999,000 שקלים, שכר טרחה רישיון שקל, בסדר? כזה דיל עם עורך הדין לא יעבור כנראה בביקורת של רשויות המס ובצדק. הכוונה היא, האם באמת ניתן להפריד בין סכום השירותים שהוא נתן, אותם שירותים בגין רישיון העסק, כמה שהם לא עלו, אבל באמת שווי סביר, וניתן להפריד, והוא יפריד או לחילופין בחשבונית, או יפריד מראש בכל דרך אחרת, ויגיד, אני יודע להגיד שזה עלה 25,000 שקלים, וזה עלה 75,000 שקלים לדוגמה, אז במקרה הזה ניתן בהחלט תהיה להפריד ולהכיר בהוצאה הפירותית. בכל מקרה אחר, כל ההוצאה לא תותר. סוף שאלת הוצאות. סעיף 4 לשאלה פטורים. בסדר? מתייחס לסעיף 9.5 לפקודה, פטור לנכה. איזושהי דוגמה, היא לא הדוגמה אולי הארוכה בעולם לפטורים, כי חלק מסעיף, אבל בהחלט סעיף שנוגע ב-9.5 בצורה יפה. במקרה הזה, כאשר יש פטור חלקי, יש נכות חלקית חלק מהשנה. בסדר? יאיר הוא נכה 100%. 100%. הנכות אושרה לתקופה שמיום 1 בדצמבר ועד ליום 30 באוגוסט. קריטי. בסדר? כבר אנחנו יכולים לכתוב לנו בצד, נכות לתקופה קצרה משנה אחת. בסדר? קצרה מ-365 ימים. בסדר? אגב, בבקשה תוך כדי תפתחו גם את סעיף 9.5, יהיה לנו קל לדבר עליו תוך כדי. בסדר? טוב. בשנת 2011 הכנסתו היחידה נבע ממשכורת בסך של 200,000 שקלים, וזאת בגין ייעוץ שנתן לחברת המיזם השלישי מינואר ועד יוני 2011. המשכורת שולמה לו ביוני 2011. אוקיי? אז יש לנו משכורת 200,000 שקלים עבור ייעוץ. סוכם עם יאיר, שימו לב, שאם הפרויקט לגביו ניתן הייעוץ יצליח, הוא יהיה זכאי לבונוס בסך 960,000 שקלים, אשר ישולם במהלך 2012. לקראת תום שנת 2011 ועקב המחאה הכלכלית, עברה חקיקה לפי השיעור המס המקסימלי ליחידים יעלה משיעור 45% בשנת המס 2011 לשיעור של 48% בשנת המס 2012. לאור הצלחת הפרויקט, חברת המיזם הציעה הצעה ליאיר להקדים את תשלום הבונוס לשנת 2011. הצעה להקדמה לשנת 2011 במקום בפברואר 12. בשנת 2012 צפויה ליאיר משכורת שוב בסך 200,000 שקלים, תשולם במהלך 2012. חוו דעתכם. מה רצה להגיד המשורר בחוו דעתכם? רצה להגיד, יקיריי, תמליצו ליאיר, האם כדאי לו לקבל את הבונוס בשנת המס 2011, או האם כדאי לו לקבל את הבונוס בשנת המס 2012. בסדר? בפועל, הבונוס הוא מה שרלוונטי, כיוון, אתם תראו, שהמשכורת היא משכורת בכל השנים אותו דבר, ובכלל לא שואלים אותנו על המשכורת בכל מקרה, אלא שואלים אותנו על הבונוס. בסדר? חוו דעתכם, זה לגבי הבונוס. שימו לב, בנתונים נתון לנו מהי תקרת הפטור אם אנחנו בסעיף 9.5א1, ומהי תקרת הפטור אם אנחנו בסעיף 9.5א2 או 9.5ב. בסדר? במקרה של השאלה,
אתם מול הסעיף, אתם יכולים לראות שסעיף 95א מדבר על הכנסתו, 95א1, סליחה, מדבר על הכנסתו של נכה שנקבעה לו נכות לתקופה של 365 ימים או יותר. אנחנו יודעים, ראינו את זה כבר, שנקבעה לו נכות לתקופה קצרה מ-365 ימים, ועל כן זה נתון לא רלוונטי לנו. בסדר? עכשיו, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בתקרת הפטור הנמוכה של ה-70 אלף שקלים. שימו לב, סעיף 95ג2 לפקודה קובע שאם ההכנסה, אם הנכות, סליחה, נופלת על פני שנתיים, ניתן יהיה לקבל את תקרת הפטור פעם אחת בלבד. בסדר? אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לבחון האם כדאי לנו 2011 או האם כדאי לנו 2012. בסדר? בואו נשים אותם רגע ללוח ונבחן את האופציות שלנו. איתי? בסדר? חלק יחסי בשנה שבגינו מגיע לפטור. אוקיי? שנת המס 2011, מה החלק היחסי בגינו מגיע לפטור? חודש. 1 חלקי 12. נכון? אוקיי. ובמהלך 2012 מגיע לי 8 חודשים. בסדר? עכשיו, סך הכל הבונוס הוא 960 אלף שקלים. נכון? אם אני מחלק את אותו בונוס ב-1 חלקי 12, יוצא לי שהבונוס לחודש שמגיע לי הוא 80 אלף שקלים. בסדר? 960, נכון? כן. זה חודש, נכון? זה חודש אחד. כן. עכשיו, התקרה שלנו, תקרת הפטור, היא 70 אלף שקלים. מה שאומר שכבר בחודש אחד, אוקיי? כבר בחודש אחד ב-2011, אני עובר את תקרת הפטור, נכון? זה אומר 70 אלף שקלים יהיו פטורים, נכון? מה החלק הפטור ומה החלק החייב? 70 אלף שקלים יהיו פטורים, ו-900 60 פחות 70, קרי 890 אלף שקלים, 890 אלף שקלים יהיו חייבים. בסדר? מסכימים? אוקיי. ועכשיו בואו ננתח את 2012. ב-2012 יש לנו יותר חודשי פטור. בסדר? 8 חלקי 12, והייתי מחשב, וזה לא משנה כל כך, כי אנחנו יודעים שממילא בחודש אחד אנחנו עוברים את תקרת הפטור. כבר ראינו את זה, נכון? ואז אנחנו יודעים שסך הכל הפטור שנקבל הוא בכל מקרה אותם 70 אלף שקלים, מה שאומר שסך ההכנסה החייבת בגין הבונוס תהיה אותם 890 אלף שקלים. נכון?
מסכימים? ועכשיו, כיוון שאנחנו יודעים את הנתון המקסים שנתנו לנו, ששיעור המס ב-2011 הוא 45%, ושיעור המס ב-2012 הוא 48%, ועל מנת לקלקל נכון את צעדיו של יאיר, הייתם ממליצים ליאיר לקבל את הבונוס ב-2011. סוף שאלה. תראו, זו שאלה קלאסית שאם אתם פותרים אותה, אם אתם קודם כל יודעים את החומר, קוראים את הסעיפים, סעיף 9-5, סעיף שמאוד פשוט להבין ממנו, על באמת להיזכר בחומר, להבין אותו טוב אחרי שתרגלתם את שעת הפטורים. סעיף קלאסי שבקצת מלל במחברת, ואת כל הטבלאות האלה, גם אם אתם לא עושים את זה בצורה של טבלה, אלא בצורה של מלל, של להכניס את זה למבחן, או לחילופין, טבלה בשביל הנוחות שלכם, ומיד אחרי זה להסביר אותה. 2011, יש לי פטור בחלק, חודש אחד, זה החלק היחסי. הפטור גבוה מיתרת התקרה, ולכן התקרה של 70,000 שקלים תהיה פטורה. לעומת זאת, 2012, יש לי אמנם יותר חודשי פטור, אבל ראינו כבר שחודש אחד בלבד הוא פטור, ואת כל מה שדיברנו, פשוט שמים על הכתב, סך הכל הפתרון בסוף מאוד פשוט. כן. בפטור הגבוה. לא, תראה, השאלה היא ממתי הם נותנים לך את אותה נכות. כלומר, אם הוא קיבל נכות באמצע השנה שבה אתה דן, זו שאלה אחת. לעומת זאת, אם הוא קיבל את הנכות לפני עשור, זו שאלה אחרת. אם הוא קיבל את הנכות, אותו דבר, אז בעצם ממתי הוא נכה? הוא הפיק פה הכנסה. רוב השנה בזמן שהוא לא היה נכה. בסדר? זה ההבדל. לעומת זאת, אם הוא היה מפיק הכנסה תקופה ארוכה שהוא כבר נכה, זה משהו אחר. בסדר? זהו נראה לי. בסדר? המון המון בהצלחה, בשמחה.